שלום וברכה לכל אחד ואחד מעם ישראל. יהי רצון שבורא העולם ישפיע על כולנו שפע, ברכה, הצלה, הצלחה בכל מילה דמיטב. את השיעור הזה אני רוצה להקדיש להצלחת ירון ראובן בן דוריס ובכל משפחתו, שכל משאלות ליבם יתקיימו לטובה ולברכה. שיעור היום נדבר על יחסים בין עשיר ועני. שתיהם באות עין, עשיר, עני, אבל ההבדל ביניהם הוא שמיים וארץ. יש איזה מאמר שהתפרסם בעזרת השם, שמגדיר בצורה תמציתית וחרוזית את הפערים שלפעמים יש בעם בגלל הדבר שנקרא כסף, שנקרא דולרים, שנקרא ממון. עשיר יכול לנסוע ביום חם על רכב של מיליון שקל, והוא יכול לראות עני שאין לו מה לאכול, ואפילו לא יטרח לפתוח את החלון ולתת לו 5 שקל, 10 שקל, כדי שהמזגן לא יצא החוצה. אתה עשיר, בורא העולם חנן אותך באושר, אבל אל תשכח שאתה היית יכול להיות מנגד המתרס. אתה היית יכול להיות עני שמקושש ואוסף כסף. מה תאמר? אני עבדתי, אני עושה, אני תורח. אתה עבדת, אתה עשית. כמה אנשים עובדים ועושים ובסוף פושטים את הרגל? חלקם מתאבדים, הביזנס לא הולך. כמה צריך סייעתא דשמיא כדי להצליח? כמה צריך שבורא העולם ידע בדיוק, יכוון אותך בדיוק, שתדע מה לעשות ואיך לעשות, וישלח לך לקוחות והכל יהיה בסדר? כמה צריך? הרבה. אז שאתה נמצא מול אני, תזכור את זה. הייתי אני יכול להיות ככה, איך הייתי רוצה שיתייחסו אליי? שאלו פעם את אחד מגדולי ישראל, למה כשמגיע אני יהודי לאסוף כסף, הוא דופק בדלת, אדם מגיע, מוציא לו איזה סכום של כסף, אני יהודי, מבקש עוד, מנסה לשכנע עוד, וכאילו כמה שתיתן לו אף פעם לא מספיק לו. ואילו אם מדופק אני גוי, קבצן גוי, אתה נותן לו 2 שקל, הוא מברך אותך והולך כולו שמח. אמר אותו גדול בישראל, פשוט העני, כשהוא בא לדפוק אצל העשיר, הוא חושב, לדפוק, לא לדפוק. אחר כך הוא אומר, רגע, אני הייתי במקומו, גם הייתי נותן, והייתי נותן אפילו הרבה, אז למה שאני לא אדפוק? כך חושב העני היהודי. הוא דופק, פותח לו העשיר, מוציא לו 50 שקל, העני חושב, רגע, אבל אני בתור עשיר הייתי נותן יותר, אז למה לא לבקש יותר? לא כן העני הגוי חושב שאם היה עשיר, אולי נותן כלום. אם העשיר פותח לו את הדלת ונותן לו 2 שקל, הוא אומר תודה והולך. למה? וואו, אני לא הייתי עושה את זה בשביל אני. זה ההבדל בין אני גוי ואני יהודי. המאמר שנכתב הוא בעצם ימחיש את פערי החיים בין העשירון העליון לעשירון התחתון. בין האנשים העשירים שלא ראו מחסור, לא ידעו מה זה מחסור, לבין אנשים שמחסור זה לחם חוקם. עשיר ואני ניצבים אחד מול השני עומדים. מחשבות העשיר מסועפות, ושל העני משוטטות. העשיר מסועף במה? בהרבה הרבה, יש לו עסקים, יש לו בניינים, לקנות, למכור, לעשות, להשקיע מניות, אבל של העני הוא משוטט. איך לעשות עוד שקל, עוד דולר, להביא אוכל הביתה? העשיר מחשבתו על עסקים ועל איך לעשות עוד ירוקים, איך לעשות עוד כסף, עוד ביזנס. האם לרכוש בניין אחד או שניים, ואיפה להכניס עוד שטר של 200? הארנק שלו מלא. ומנגד העני טרוד כולו, הרבה יותר מהעומד מולו. העני יותר טרוד מהעשיר. העשיר יש לו עסקים, יש לו דברים, לקנות, למכור, ציב של מכוניות פה ושם, אבל העני יותר טרום. המחשבה שעולה לו בראש
היא איך לחלק ביצה לשלוש. יש לו רק ביצה אחת. איך לחלק אותה לשלוש? כיצד מרגיעים את האישה והילדים עם כמה מטבעות וזוזים? איך אפשר להרגיע אותם? אכן זוזים שמם על שם שזזים, אך משום מה אצלו נתקעים בדרכים. זוזים נקרא כסף, שהוא זז ממקום למקום, פעם אצלו, פעם אצלו. אבל אני מרגיש וחושב, אצלי זה תמיד נתקע, לא זז אצלי. לא, אין זרימה, יש רק יציאה. החובות תופחים וגדלים, ואיתם גם הכעסים. הגמרא באמת אומרת, שמזמן שקלטה פורטה מהכיס, ואין לחם בביתו של אדם, יש מריבה בבית. איך אדם יכול לבוא לבית ולראות הילדים שלו רעבים, ואת אשתו כועסת שאין מה, איך לעשות שבת, וכו' וכו'. השלום בבית מתחיל להיסדק, והאישה והמשפחה לא מפסיקים להיענק. כולם בצער. וראש המשפחה, גם הוא לא מפסיק להיענק. הוא אמור לפרסם, לפרנס אותם. מה הוא יכול לעשות? אני. וכך עובר יום ועוד יום, חלקה ממש מתוך צום. וגם כשיש אוכל כבר, אי אפשר ליהנות מדבר. הרגשת הלחץ והמחסור ממלאת כל חור. בגופו המיוגש של העני, החושב, מה חיי ומה אני? כך אלוקים ברא את עולמו, ובכל יצור טבע את חותמו. כי בצלם אלוקים ברא את האדם, וליבו של העני כבר נדם. לצערנו, יש הרבה עניים שיכולים גם למות מרעב בלי שנשים אליהם לב. בואו נזכור את הציווי האלוקי, בצלם אלוקים עשה את האדם. נכנס אליך עני, אולי הוא לא מריח טוב. אם יש בעיה נפשית, אז זה לפעמים סכנה להכניס לבית, זה אני לא אומר. אבל אם זה בן אדם שאפשר להריח אותו, או הכי טוב לתת לו כסף, או אוכל, קח, תקנה, תאכל, שלא יהיה בבית משום סכנה, או בני אדם שלא אגונים, שלצערנו יש שם הרבה אנשים שגם מתחפשים לעניים, והם יכולים לעשות הרבה נזקים, אבל תיתן לו משהו. אם אתה לא מכיר עניים אגונים, תלך לרב של הקהילה, תגיד לו, הרב, יש לי פה סכום של מעשרות. זה מה שאני נותן לקהילה, לעניים. הרב ודאי יודע. אפס כי לא יהיה בך אביון, לא חסרים אביונים. כי לא יחדל אביון מקרב הארץ. בורא העולם מבטיח, לא יהיה בך אביון אם אתה תשמור על כי לא יחדל אביון מקרב הארץ. אתה תשמור על האביונים שהם באמת, שלא יחסר להם. ובאמת אני שלא מקבל את שלו והוא צועק לבורא עולם, כתרוג גדול ונורא. יש על העשירים, על אלו שיכלו לתת. סופר על הארי ז"ל, הארי הקדוש, רבי יצחק לורי האשכנזי, שהיה לפני כ-400 שנה, שהיה גאון וקדוש ונורא. כל תורת הסוד היום מבוססת על הדברים שלו, על התורה שלו. פעם אחת הוא ישב עם תלמידיו בשדה בצפת, פתאום הרכין את הראש והתחיל לחשוב, והוא חושב וחושב, ואז הוא מרים את הראש ואומר, גזרה נוראה הולכת להיות על צפת. הרבה יבוא ויאכל את כל השדות, ויגיעו לחרפת רעב. וכל זה בגלל יהודי אחד עני, שהיה לו סוס, ואיתו היה שואב מים, ועכשיו הסוס שלו מת, והוא בוכה ומתחנן לבורא העולם, שיקח את נפשו מרוב צער. ואף אחד מהשכנים שלו לא בא לעזור לו, לא שם לב אליו. הכתרוג הזה יבוא ויביא רעב, שיוכלו למות מהרעב הנורא הזה, בגלל הבכי של אותו עני. תלמידיו לא ידעו מה לעשות, שאלו את הרב, מה הרב מציע, מה נעשה? איך נמנע את הגזרה? אמר להם הרב, כל אחד יוציא עכשיו איזה סכום של כסף, בואו נארוז את זה באיזה מטפחת ונלך אליו, נשמח אותו, נקנה לו סוס חדש, ומכאן תבוא הישועה. כל התלמידים, כל אחד שם, זה 50 שקל, זה 100 שקל, זה אחד. כל אחד שם כסף, והלכו לעני, וראו אותו יושב בבית, כל הילדים שלו בקושי עטופים בבגדים, אשתו בוכה, והוא בוכה, ומתלונן לקדוש ברוך הוא, בורא עולם,
מה עשיתי לך? למה מגיע לי כזה רע? אף אחד לא מתייחס אליי. וזה מקטרג. זה מקטרג על עם ישראל. מקטרג על אותם האנשים שהיו יכולים לעזור לו. מגיעים אליו, דפקים בדלת, בבקשה, שמענו אתה צריך משהו, קח כסף, תקנה לך סוס, תירגע, הכל יהיה בסדר, אחרי שהוא נרגע קצת, אמרו לו, תקשיב, מה אתה? בגלל הדמעות שלך, אתה יכול להביא רעב פה על כל צפת, שימותו מרעב, אתה רוצה? אמר להם, חס ושלום, חס ושלום, אני לא רוצה את זה. כשהוא אמר את זה, רבנו העריך ייך, התבטלה הגזרה, הוא אמר. חזרו לשדה, פתאום הם רואים מיליונים מיליונים של חגבים שבאים לאכול את כל התבועה. התלמידים נחרדו, כבוד הרב, אמרת שהתבטלה הגזרה. אמר להם, התייצבו, ראו את ישועת השם, אל תדאגו. פייסנו את העני, זה יהיה בסדר. ובאמת הרבה התקרב, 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 ופתאום נעצר, הסתובב, והלך. לשדר ראייה, שראו את זה וכתוב בספרים. זה מה שקורם, בן אדם שלא נותן לעני. היום באמת יש הרבה עניים שהם רק מחופשים לעניים, שהם לא אגונים, יש הרבה דברים כאלה שאתה נותן לו את זה ואתה לא יודע אם הוא לוקח את זה לסמים או לוקח את זה לדברים אחרים. בכל מקרה של ספק בן אדם ייתן סנט, חצי סנט, זה בן אדם לא יכול לעשות מזה הרבה שטויות. אבל אם אדם רוצה לתת תרומה חשובה, חשוב מאוד שיברר לפני כן אצל מי באמת הוא צריך. כי הרבה פעמים המקטרג מקטרג שהבן אדם לא יזכה לתת צדקה. כי הכוח של הצדקה, הכוח שהעשיר נותן לעני, הוא עצום ונורא ונשגב. אם חס ושלום נגזר עליו גזר דין מוות על העשיר, נתת לעני איזה סכום, הצלת אותו ממוות לחיים, אתה גם תנצל ממוות לחיים. היחסים של העשיר והעני הם בעצם יחסים שיותר משהעני מקבל מהעשיר, העשיר מקבל מהעני. ככה חז"ל אמרו, מה העשיר נותן לעני? 200 שקל, 1,000 שקל, 1,000 דולר, לא משנה איזה סכום. והעני נותן לך בחזרה חיים, צדקה תציל ממוות. העני, בזכות זה שאתה עוזר לו, נותן לך חיים. כמה בן אדם היה מוכן לשלם על החיים שלו? כל סכום. אתה נותן עזרה לעני, שיהיה לו מה לעשות שבת, שיהיה לו מה לאכול. בזכות זה, אתה ממתיק מעליך את הדינים. אם בן אדם היה יודע את ההמתקה של הדינים שהוא עושה כשהוא נותן צדקה, הוא היה מחפש כל היום רק אנשים לתת להם צדקה. שימו לב, תיתנו צדקה לעניים הגונים, לעניים שלומדים תורה, שעושים רצונו של בורא העולם, ותראו ישועות. ושימו לב, לבדוק לפני שנותנים. אתה עשיר, יש לך כסף, אתה יכול לתת, תבדוק, תלך, תשאל רב, למי לתת, איך לתת, כמה לתת, מה לתת. כשבן אדם נותן את זה, בעצם הוא מכיר בערך הזה, אני עשיר, אבל הכסף לא שלי. אני נותן אותו לעני. נותן כמה שצריך לעני, כי ככה בורא העולם, שהוא בעל הממון, ציווה אותי. ואז מה בן אדם? מוכיח שהוא יכול לעמוד בניסיון העושר. שזה דרך אגב ניסיון קשה מאוד, לא פחות מניסיון העוני. שהוא לא יתגאה, שלא יחשוב שהכסף שלו, שיהיה מספיק נותן. באמת, הניסיון של העושר הוא כל כך קשה, עד שמסופר פעם אחת על רבי יוסף חיים זוננפלד, רבה של ירושלים לפני כ-100 שנה, שאשתו פעם מילתה פייס, לא טוב. איכשהו שמע שהיא מילתה, הוא ישר אמר לה, אני נותן לך את כל הנכסים שלך, אני לא מתערב בהם, אני מוציא את עצמי ממך. נחיה ביחד כמו בעל ואישה, אבל דין ודברים אין לי בנכסייך. אני לא רוצה להיות קשור לנכסים שלך. אמרו לה, תלמידים, מה הרב נבעל? הוא אמר פשוט. אם היא תזכה בפרס הגדול, אני יוטל עליי לפרנס מלא עניים פה בירושלים. ואם אני לא שם לב לאיזה אני, ואני אחד מת מרעב בגללי, אני אתן את הדין. זה אני לא יכול, זה אני לא מסוגל, ואני לא אצליח. לכן אני לא רוצה להיות עשיר. חפץ חיים היה בוכה בדמעות, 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 לקדוש ברוך הוא בורא עולם, שאני לא יהיה עשיר. יום אחד, אחד מהאנשי הקהילה ברדין, נכנס ושומע את החפץ חיים מתפלל ומברך את הבן שלו, שלא תהיה עשיר, שלא תהיה עשיר. אומר לו, אותו יהודי, רבי, מה אתה עושה? הוא אמר לו, יהיה עשיר, מה אתה מקלל אותו? אומר לו החפץ חיים, אני מברך את הבן שלי, מה שטוב לו ומה שטוב לי. אותך אני אברך מה שטוב לך. שלא תהיה עשיר. בן אדם חושב להיות עשיר זה פשוט. שהמיליונים חוגגים בחשבון ונכנס לך מיליון דולר,
אתה בסדר, אתה שמח, אתה קונה דירה, קונה לילדים, אבל תזכור, בורא העולם כשהוא נתן לך את זה, הוא נתן לך את זה בשביל משהו. בשביל שתוכיח שאתה שווה את זה, שאתה יודע מה לעשות עם הכסף. שהכסף לא יסובב אותך, שהכסף לא יהיה האלוהים שלך. זה העשיר. ואני גם, בורא העולם נתן לך את הניסיון הזה, כדי שתוכיח לבורא העולם שאתה אוהב אותו, גם כשקשה לך, גם כשאין, גם כשיש הפסדים, גם כשיש בעיות. עשיר ואני ניצבים. זה מול זה עומדים. כל אחד צריך לדעת שהוא כמו שקע ותקע. הוא בא להשלים את השני. העני בא לעזור לעשיר, והעשיר בא לעזור לעני. יהי רצון שבורא העולם יזכה אותנו במצוות צדקה. ושיהי רצון שאנחנו לא נצטרך לידי מתנות בשר ודם, ולא לידי הלוואתם, אלא לידו המלאה, הרחבה והפתוחה. וכשאנחנו נעשה את מצוות צדקה, נעשה אותה בשמחה ובטוב לבב, ויהי רצון שיבוא הגואל וימנע צרות מכל ישראל, במהרה בימינו, אמן ואמן.